כדי שתראו את זה. שני כלי רכב, שני רכבי סיור צה"ליים עולים באש. הנה אתם רואים את הסרטון הזה עכשיו בפעם הראשונה כאן אצלנו, לאחר פגיעה ישירה ככל הנראה של טילי נ"ט מהצד השני של הגבול. זהו סרטון שצולם דקות לאחר התקרית הקשה. באירוע הזה, כאמור, מודה דובר צה"ל, יש נפגעים, והסרטון הזה מראה לנו את הפגיעה הקשה מהצד השני של הגבול. מצטרף אלינו כעת כתבנו לענייני צבא אור הלר. אור, אתה רואה את התמונות האלה ואפשר להבין שהפגיעה הייתה חד משמעית קשה מאוד. כן, ככל הנראה פגיעה ישירה בג'יפ הסיור, לפחות בג'יפ אחד, כאשר אתה רואה מצד שמאל את גדר הגבול בין ישראל ללבנון, ומצד ימין את כביש הסיור שעליו נע לבנת הסיור, כפי שזה מכונה, כאשר אפשר לראות את כלי הרכב, את הג'יפים, מעשנים מקדימה, כלומר ספגו פגיעה ישירה ומעלים עשן. אפשר להבין בצורה הזו שטיל הנ"ט של החיזבאללה נורה מזרחה, כלומר ממערב למזרח. אתה רואה משמאל את גדר הגבול ומזרחית לה את כביש הסיור שעליו נע לבנת הסיור של צה"ל שנפגעה. אותה ג'יפ או ג'יפים נפגעו, לפחות ג'יפ אחד, ייתכן גם שניים כתוצאה מפיצוץ טיל הנ"ט הזה. ואתה מבין שכאשר יש כמה נפגעים שנפגעו קל ובינוני, יש נפגעים שנפגעו במצב אחר, אז ייתכן שמדובר אכן בשני האמרים שבהם נסעו משהו כמו 8 חיילים. אבל על כך אני מציע שנחכה להודעות הרשמיות של צה"ל בשעות הקרובות. אנחנו נמצאים